מכבי תל אביב אורחת כאן באילת למשחק שהוא שחזור של גמר הגביע. מכבי כמובן לקחה את הגביע הזה, אבל היום משחק ליגה כאן באילת הולך להיות מלא עד אפס מקום, יכול להיות משחק מאוד מאוד מעניין. 2-3-2 בזכותה של מכבי תל אביב. ושוב חופשי לגמרי אוחיון, והוא קובר את השלשה השנייה ברציפות, 6 נקודות כולן רשומות. מה אתה אומר על קדיר? תשמע, גם מחפשים אותו כל הזמן. אתה רואה שהמדיניות של קטש הלכו פנימה. והנה השלשה הראשונה של החלט. חמש שניות. הנה הזריקה, הנה השלשה השנייה היא של פלמר. אם דיברת על פלמר וההגנה שלו, אז הנה, שמה הוא צריך להיות. שמה הוא צריך להיות, שמה הוא משמעותי. אוקיי, 8 שניות לזריקה. הנה אפיק ניסים, 5 שניות. מישהו צריך לזרוק, אפיק לוקח את הזריקה ועושה את השלשה. טוב שהולך לו, הולך לו, תשמע. אין לבלו. הולך פנימה לסופו. עוד זריקה, עוד מסירה טובה ועוד זריקה טובה. כדור הולך פנימה לסופו, הנה שוב לנצברג לשלוש. שמע, לנצברג לוהט, חבל על הזמן. הסימה החמישית של גייטס במהלך הזה, ובואו נראה את פלמר יורה את השלשה. גבירותיי ורבותיי, אילת חוזרת להוביל במשחק עם 39-37. המהלך המצוין הזה, עוד אסיסט של סופו. הנה הוא, וואו, יש נקודות, כשהולך אז הכל הולך. איזה טעות. ועל זה משלמים לפעמים. והנה, הנה. מה תאמרו על אוחיון? הנה לנצבר, חופשי לגמרי, קובר את השלשה. כן, אז טוב, בסופו של דבר זה 75-66, לזכותה של מכבי תל אביב.